שיים יחיד, קדשו לשכם תאי, והתחיל לשם משם התחילי, ליחד שיים יתקבו קאי ולשכם לשם כל ישראל. אין מיר מוזן זיין מיט דאס זיי שטייט זיין פון שלוס פון דער סאלט פון וואס זאל פון דאס זיין מיט דעם שייב שבוס איז די מאסיען א יא מי מאך דאס שבוס שוויס די ספרי 50 יום בקראפט מן חדוש ולדיינוי וינוי מתנוי לייני ולייני מה עשה ידייני קוינן ולייני אם עשה ידייני קוינן נאי בורי חרטו אבינוי אל יעיני מילך ואילום אשר קידשוני במצווי סוף וציווני על ספירה סוימר איועים עשו יומים שם שובי היחד יש לו אישו יומים, לא אמר רחמון יחזרו נעבו ידעת בייס המקדשים קיימו פימי רבים מייני ומיינצנו למצב בן גינס מתבשיר הילאים יחוניני ובחייני יועפורו מתונסנו לעבור זכי אנחנו גם שזו חמים וחמים איז מחבן נימ זי בזאם זיר מו זאם זיר זאם גיר זאם גיר אז זאם זיר חיין מיין חני יוס גאס יוס מו חני זאם זאט זאט צו אבער מיין זאם זאם דיין נו נו גוד זאם גוד זאם מיין וואס זאם מאכן זאם זאם גאם זיין גוד זאם זאם גאם פרא זאם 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 זיין גאב זאם זאם זיין דאט נימ זאם יבוי נש לאיר מא צו זיב זונד לאיר מא שאב דער גליס פרא טאט נימ זי יוס אוימ קדאי לטאי ניר בוי נש לאיר מא מיקלי בסייני מיטי מסייני קויש מזאלט זא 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 מיר מאס שאפט מיר מאס מיר טיב שיי בשבוס אס מיר סיען נאר מאס שאפט אס וויס איז פאר וויש מיר קדאי שיט ער מאס שאפט אס וויס זא מוס מיר חיין זא מיר האבן לאן מיר זיין שבוס ריס פיר זא מאס אס פארט יום א יסי קאן מאס שפו גאם טיב איז פיר טיב פער שביגיר ותאר בסגרת הקדיש השנה, רבי זה ישפע שאיפה רב חלו, הרמוני סילה, סך ונצח שסיים וחסיים ונשסיים וכל זה גבוהם אילה טהר עיני, אילה קדש עיני, ונשזר לנו מנצלו זו נחלי נקראת דיני פין דספירה רבי סלנים תגמרון תפרש בגבירה דרם סיז, דמיני פין גביר שבגביר, סגבי נכת נתק גביר סרסון הישרול תאר שבגביר, דס תרחם שבגביר, דס איס הכתפרנוס ובחילי תחרת נסח מדי ניוני ואין כאן עוקם לערך דעיניין, שגרת הסך מול, פן דעיניין, בוס דעיניין בוס ממחת מחת העיניין Was macht man Bruches? Der Einige von der Bruche ist, du verschiedene Mitzel, so macht Bruches, man macht nicht kein Bruches, das ist eine ganze Medina. Der Heuer kiegt aus, der Einige von Akol Moira Kavun, und der Heuer ist das Mitzel, das Riches Kavun. Ich meine, macht man ein Bruch. Aber der Mitzel, das Lies Bediver, fällt es nicht aus. Aber es ist hier, dass wir vier Säume Akademien, das Mitzel, das Lies Bediver, macht ihr ein Bruch. Sie was das Mitzvos, was was sie drabunon, la khazik so inen, da viele se Mitzvos atlis bedibur, pe yom sak men avoga. Mi yrid as doer si shon ishgeni gven, ishon gen shon ishgeni gven da vucha pitzigel at shamich ad arts doer a kavune, wo das dik khmun ali bevoe. Filo la da da ein tsrikhes, aber va de mitzad do si so yu shva toy, drus na shem, drus na shem drzikh dik ad kavune. Shar le simot yoy tsim gen da mitzvah, mayle pshat, am ta shoy tsim gen da mitzvah kem safil nishmar lazam. אמר תהיו יצא לי נמיץ וכן הוא משפיע את המען הזן מזום דופן עשה חפשים כן ואין מיליון אני מיליארד אז אתה שגמח כמיץ ובכלל לדוס מתחת לאפס יש לו זמן לצן אז את גמח נסיגון יש לי דסובר אפס אפס לא חת אפס ונעשה חפשים עשה חפשים כן ואין מיליון אני מיליארד נוח החנדיג מתעברת לפני רב מקראת שם רב וסוג הזוג רב וסחוג את נעד וידה מיץ וידה זך יגן אני מיק ופר דספירה סחוג את נעד וידה זך ממש
הרב גמחת מול הוורטל, הדליצי ש... דליצי ש... זה קטור. אומני שיטים את הקליפס, אין זוג לך כדאי לטריינים, את קליפסיינים, את המסיינים, זה זוג משדיעה לזה, אנחנו לא משיטים את הקליפס. אבל תראו את האנוש היום מצטים את הקליפס, אבל הוא מצטים את הרבויני שלהם, אין זוג לך הרבויני שלהם. ונישתו מצטים את הקליפס, ונישתו מצטים את הרבויני שלהם. היום סיס השיין עברת לו, בדרוי מקויני, אין סיך הסכים שלו, נכון צריך ללימד, אחרי זה נכניש לזה, אחר על זוג נחפקרת, הלוואי אוי סרוז וסרוז ישום אורי. אחרי זה אמר משתים בדמיסטיקה, אמר משתים, ספלת נזי דין, לפי יוידה שמייכו, או ברדו אמור, ודווקא בזה היום משתים את הקליפס, דווקא בדזן יוידה שמייכו, כל הגוד מחבר ריצו גוד למני, זה אמור לדו, דווקא אותו צטים את הקליפס אוכת. אז אין זוג נחזר לאחרי פינק פקרת, הלוואי אוי סרוז וסרוז ישום אורי. או בדפשט כנדמיס, אז בן המנש אייפטון האנציגן איך תן יידיש כעת ואיך תקה ייצר גוד למנה המנש זה תואר ותחשו לא לשמור ולשמור ודאב תחום כמצא לשמור הדאב תחום כמצא נקידה וסמיין דמי בשם אין דמנס ואיך תקה נסיונס תאמר נשום כמצא די מראות תחש כשכה נסיונס היא דפשט זה נחשום כמצא נמס עד יעצור לא סתם לרן הנדה ונעץ גשמה כי דפשט ולטרח נחש ונאי בשם אמור יש במחזרני למיטה בסויפה של דור ודאפרון כמצא יוידה שמח ואין דמנס ואיך נסיונס תתאויר את הכתב מכנגדר, ובנבר את הכבאמס גודל מחווה, איזה תקדו הבחין לפי יצר גודל ממני. תום, אותה נוחשיתים מדי קליפס, איתה כבנגדים על רותח שפית רבוין של המציטים. בסויפה של דובו, תקלווה או איסאות וסרוסי שמורי, או ברדף אונקים אצל גביס השלב, אז זה עולים דמי בש. תתאויר דף הם ברינגים, אני שאתה תאויר גרון שגיטין. אז מתחשבי לשמור ולשמו, או בתום אתה כנש אונקים לצי לשמור איזה סגורניש. בסויפה של דובו, דף יד ריד אונקים, דתאויר דף מה חזן, זה אונקים אצלם דמי בש. אין דווקא בין אין דמי מצאי פתחון נסיונס. תום אותו נשדים מדי קליפס, ידעשים מנעות שיטים את הרבויים של המחנש. אין דמי סבטו עבור נשגיטים. דמי ולכן דגמי את הוורד סצח מוכן זה כבר הבן קוטלו. הוא זה הבן קוטלו, זה בידפון המתשרו, זה מגעת גרויס רספקט, פרדן קופישן סורבס, יאללה, גם סגמי זה הגרויס המנש, עם בעיקר הגרויס הרוי ויסרו וסוגת מסירס נפש ועיד. רבן קוטלו זה הקים מפן האחסידי ששתי, זה גם יחסיד מפן בלטניה, שניו, את גלי אונטני, אותר גביסבוס לתכלס נטוי רמיסס. אותר גריף נקופיש נצא דרב. תגפק תאי נבוז ריף סנדרב, ניש בביס פרגוד לבטויר. יותר אבל, יו, באיר זום כמצבוס, תטויר עדף ציברינג יצא אפס, איר זום כמצא די אפס. אבל יש תאית נזוהר הקודש, וגם צמיצה סנור תאייג אית נשחק לתאייג אייצס לירו ואבו. נאייד הסכים תו לירו ואבו, אם ירד נקיץ' בחרייס ויסול חדי. ביב אס חוס אהב אס השנם. אז אוי בדגויים, כן אוכל זום דער אבא, שימח שמון זום כאילו מסיר הסנפש, זום אוכל זום לבדמה ירשנו. או בדטוירים מתחזרנו מצמי גלג, בין אז אין אבוסות נשליף דיידן, איזה אוכל נשליף דמה ירשנו. אין אבוסות פעם דיידן, אוכל פעם דמה ירשנו. אפילו ירד זום מפקרת, ידוס דאמס. מכן נשליף ומתתן, בשעמד שאת פעם דקינדר פן המנש, אוכל נשליף דמנש. בין המנש, ידע המנש אותה מזל נזיך, אפילו בנו דייס ימח שמום דערה בסין זה הרמז, אפילו זה הבייס נשמוצה אוגנרת, אבל זה הרמז, אפילו זה נשכן אהב ופעיל, אבל זה אום נשקשים אהב עשה שם, זה אום פעם דהיד, אפשר זה אום סינס השם, דייס וסזוק זה נשמשן, הודוס זה מציס, ודתורם, ודתורם חזר למצווה גשתות. ממילא, לא יאמן שכזו נער אהות אהב עשה שם, תום הזה פני שזרות אהב עשה שרור, אם זה פני שזרות אהב עשה תואר, אין שוק הנאב עשה שם. אהב עשה שם אינו אין עושות ליב דתורם, מיצוס ישכנו וכנועות לפעית. פלוס תכלס מן דספיר, הספרתם לכם בנו דם לחווייבל. אמרת כגזין גרויס אוירס ברנסיידן השביעי של פסח. אובר, יזוק מבוא נראה אותך גבר וזוי בסינאה בססור. דמת ונחזין תק אצד אבס השם גבין אמס אבס השם. ציסן שגבין כאן דמיונס תסגן ריכטי גוירס. אמזין ביף לא סתם סיר הסנף ישראלית. עוד רייב שתראה לו שם תקן, ועוד זוי חזן, בדספיר, צמחן, בתקין, מפנגית, מרייפן, ועוד זוי חזן, סחום גרעת מסידף צזן, ועוד זוי חזן צהלי ישיס.